פרשת השבוע, ואלה שמות בני ישראל. ואלה שמות בני ישראל. אז כבר מביאים שבאלה שמות ראשי תיבות, וחייב אדם לקרוא הפרשה, שניים מקרא ואחד תרגום. וחייב אדם לקרוא הפרשה, שניים מקרא ואחד תרגום. כתוב שמי שקורא את הפרשה כל שבוע, שניים מקרא ואחד תרגום, מאריכים לו ימיו ושנותיו. היה אחד הצדיקים שאמר שבן אדם שלא עושה את זה, אז באיזשהו מקום, אבל זה לא בסדר. תאר לך שהיה מגיע איזה מקובל אחד בימינו, והיה אומר לך, אתה רוצה סגולה לאריכות ימים? תעשה כך וכך. לא היית עושה את זה? הצדיק אמר לי, וזה גמרא. גמרא, לא מהיום. אומרת לך הגמרא שמי שקורא את הפרשה שניים מקרא ואחד תרגום, זה סגולה לאריכות ימים. איך אפשר לא לעשות את זה? איך אפשר לפספס את זה? אני צריך, זה עניין של הרגל. לקרוא את הפרשה שניים מקרא ואחד תרגום. יש ספר שכתוב שם את הנוסח ככה, ואלה שמות בני ישראל. ואלה שמות בני ישראל, הוא כותב ככה, ראשי תיבות, ואדם, ואלה, ואדם אשר לומד הסדר, זאת אומרת, הפרשה, שניים מקרא ואחד תרגום, זה ואלה שמות, בני ישראל, בני ראשי תיבות, בקול נעים ישיר, הוא שר את הפרשה בקול נעים, ישראל ראשי תיבות יחיה שנים רבות ארוכים לעולם. אה? בתוך החיים. נכון. כיבוד הורים זה כתוב בתורה, וגם שילוח הקן, המסכת, הפרק שאנחנו אוחזים עכשיו, וגם מצוות שילוח הקן, גם על זה כתוב אריכות ימים בתורה. הפרק שלומדים עכשיו, מי שלומד את זה כאילו קיים, מי שלומד את ההלכות של שילוח הקן, זה כאילו קיים את זה, זה גם סגולה לאריכות ימים. בכלל שאנחנו לומדים לסיים מסכת חולין בסייעתא דשמיא. יודעים מה זה המסכת הזאת, אה? טוב, בכל אופן, אז זה המצווה ששניים מקרא ואחד תרגום, לסגולה לאריכות ימים. יש אומרים, שניים מקרא ואחד תרגום, הפירוש הפשוט זה לקרוא את הפרשה, אבל יש לוקחים את זה למשהו אחר. שניים מקרא, יש שתי קריאות שקוראים לבן אדם. לפעמים יש לו קריאה טובה, יש להם לפעמים קריאה לא טובה. לפעמים קורא לו משהו טוב, לפעמים קורא לו משהו פחות טוב. קוראים לבן אדם כל הזמן דברים, כן? פה אתה נפגש במשהו שטוב לך, או משהו שלא כל כך טוב. אז אומרים לבן אדם, שניים מקרא, מה שקורה לך, בין לטוב, בין למוטב, התרגום של הכל זה ואחד, אחד יחיד ומיוחד. כל מה שקורה לך, זה האחד יחיד ומיוחד עשה. זה ממנו, זה מגיע ממנו. היה איזה יהודי בלונדון, ישן בלילה, באמצע הלילה, בשתיים בלילה, הוא מקבל טלפון. הוא עונה לטלפון, אומרים לו, מדברים פה מהמשטרה. מה רוצים מהמשטרה בשתיים בלילה? אומרים לו, עכשיו יצאת מהמונית, אמרת לו, אתה עולה הביתה להביא כסף, ולא ירדת. הנהג מונית, קשר למשטרה, אתה גנב, אתה צריך לשלם על הנסיעה. אמרת שתשלם, עלית הביתה, ולא ירדת. אני? אני כבר כמה שעות ישן, מה, איזה מונית, מה אתה רוצה? לא נסעתי במונית היום. אני כבר כמה שעות ישן. אמרו לו, אתה קוראים לך ככה? כן. אתה גר ברחוב זה וזה? אז זה אתה, נו, אתה לא, מה אתה רוצה ממני? אני לא, לא, אני ישן, מה, הערת אותי מהשינה. עד שהתברר לשוטר שזה פשוט היה טעות, ובלונדון יש שתי רחובות בשתי אזורים שונים, מרוחקים, באנגליה, לא יודע. כי זה היה שם שתי מקומות רחוקים, אותו רחוב. אמרו לו, אתה גר ברחוב זה, עכשיו השוטר בודק ברחוב זה, עלה לו השם הזה, בזמן שזה היה באזור אחר לגמרי, בעיר אחרת. התברר הטעות. הבן אדם הוריד את הטלפון, כל בן אדם שהיה קורא לו כזה דבר שלא יקרה, חוזרים לישון, שתיים בלילה, חוזרים לישון. אבל הוא אמר לעצמו, רגע, מה זה? זה השוטר התקשר אליי, זה בורא עולם התקשר אליי. מי עשה את זה שהשוטר יתאה והתקשר אליי? זה משמיים. משהו פה לא זה, יש פה איזה קריאה משמיים, בורא עולם מהיר אותי בשתיים בלילה. אני לא חוזר לישון. לקח ספר תהילים, התחיל להגיד תהילים, עד הבוקר. הגיע הבוקר, הבן שלו מתקשר אליו, נולד לי בן. אומר לו, תשמע, אבא, בשתיים בלילה, היה איזה סיבוך רציני, היה מצב, לא ידעו מה, ממש היה מסוכן, גם לאמא, גם לילד.
היה מה שזה, לא רציתי להתקשר אליכם באמצע הלילה, להעיר אתכם, להלחיץ אתכם, להפחיד אתכם. אמרתי, אני לא אתקשר, ברוך השם זה עבר וידה הכל בסדר. הוא אומר לו, אל תדאג, בורא עולם כבר העיר אותי ואמר לי להתפלל. אז כשקורה לבן אדם משהו, שניים מקרא, כל קריאה שיש לך ואחד תרגום, תתרגם את זה שהאחד יחיד ומיוחד קורא לך. התרגום של כל דבר שקורה לך זה שבורא עולם, קרה לך משהו, תדע שזה, שהוא חיוון את זה, הוא. זה נושא אחד, כן. עוד דבר. הקדוש ברוך הוא נמצא עם בן אדם בכל מצב שהוא. זה מה שראו במצרים. איפה הקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבינו? התגלה לו בסנה. למה התגלה לו בסנה? סנה זה קוצים. כביכול, אם עם ישראל נמצאים בצרה, אמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא, אם עם ישראל נמצאים בצרה, אז הקדוש ברוך הוא כביכול גם איתם בצרה הזאת. בצרתם, בכל צרתם לא צר. כשיש להם צרה, אז גם לא צר כביכול. וזה רואים שכאילו הקדוש ברוך הוא יורד למטה ומצטער איתם. איך רואים את זה? כתוב שמשה רבינו כשהוא ראה את הזה, הוא הסתיר את פניו. ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. הקדוש ברוך הוא קורא לו מתוך הסנה. אז הוא הסתיר את הפנים שלו, כי ירא מהביט. הלשון של הפסוק זה הבטה. הבטה מוזכר לנו בתורה בחומש בראשית, שכתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. אברהם אבינו אמר, מה, אני הולך ערירי? אין לי ילדים בכלל. אמר לו, צא מהצטגנינות שלך. אתה נראה לך לפי דרך הטבע, אתה לא יכול להביא ילדים, שרה לא יכולה להביא ילדים, אין לך סיכוי. צא מהצטגנינות שלך, הבט, רש"י שם אומר, הבט, כל לשון הבטה זה מלמעלה למטה. לא מביטים מלמטה למעלה. הבטה, הלשון של הבטה זה מלמעלה למטה. מסתכלים, וזה הוא לומד שהקדוש ברוך הוא הוציא את משה, את אברהם אבינו מלמעלה, הוציא אותו כאילו מהעולם הטבעי, מעולם הטבע, ואמר לו, הבט השמיימה, תסתכל על השמיים מלמעלה. כי הוא הוציא אותו למעלה, תספור את הכוכבים מלמעלה. זה מה שכתוב שם. אז אם ככה, כשכתוב פה, כי ירא מהביט אל האלוקים, שמשה רבינו מפחד מלהביט, איך אפשר להגיד להביט אל האלוקים? הוא מסתכל על בורא עולם מלמעלה למטה? אבל התשובה היא כן, זה היה המצב פה. בורא עולם נמצא בסנה, נמצא בסנה. ומשה רבינו גבוה 10 אמות. אתה מסתכל על הסנה מלמעלה למטה. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כביכול יורד למטה ונמצא עם ישראל בצרה שלהם. לפעמים בן אדם נמצא באיזה קושי, באיזה נפילה, הוא חושב לעצמו, זהו, אין לי סיכוי מה שאני עושה, לא, אפילו התפילות, אין כל כך חשק וזה, לא הולך לו, הלימוד הוא בא, הוא לא מבין מה שלומדים, הוא נרדם, הוא זה, הוא חושב, מה? סתם עשיתי וזה, לפעמים אפילו בן אדם אומר, כבר לא שווה, עזוב. אני לא אעשה את זה, כי מילא אין לי טעם בזה, אני לא מרגיש שאני מתעלם מזה, וזה סתם. אז הוא אומר שהיה שתי אחים פעם, שהיו מומחים בשירה, בנגינה, שתי אחים מאוד מומחים, הלחינו שירים מאוד יפים. ויום אחד הם עברו באיזה מקום, היה איזה פיצוץ, ושתיהם נהיו חרשים. נהיו חרשים מהפיצוץ. אז אחד האחים אמר, גמרנו, אין לי מה לעשות עם נגינה, אני לא שומע את עצמי. יש לי לשיר ואני עוזב את המקצוע הזה, עשה הסבת מקצוע, הלך לנדל"ן. השני אמר לעצמו, אני לא שומע, בסדר, אבל אנשים שומעים, נהנים. אני אמשיך לשיר ולהלחין שירים. והוא המשיך בעבודה שלו, ואנשים מאוד נהנו ממנו, אבל הוא לא שומע את עצמו. חלפו שנים והמדע התפתח והמציאו מכשירי שמיעה. ואז הוא למש את המכשירי שמיעה. עצמו, איזה שירים יפים הלחנתי, כל השנים האלה, אז לא שמעתי, חשבתי, לא יודע מה אני מלחין, אבל הנה, עכשיו אני שומע מה שהיה, אני רואה שזה היה מוצלח. זה אומר אותו דבר, בן אדם חושב, עושה דברים, לא מרגיש שזה נותן לו כל כך, שהוא מתעלם מזה, היום אתה לא מרגיש, אבל יבוא יום, עוד זמן, או כשהוא יעלה לשמיים אחרי 120 שנה,
הוא יראה שהיה שווה. הוא השקיע, זה היה השקעה טובה. אנחנו לומדים מה? מה זה? נכון. עוד משהו אחד, כתוב בפרשה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, שאל אותו מה השם שלך. משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל יגידו לי מה שמו, מה אומר עליהם, ויאמר אלוקים אל משה, אהיה אשר אהיה. זה השם שלי, אהיה אשר אהיה. אז כתוב, אהיה עמהם בצרה זו, ואהיה עמהם בצרות אחרות. אבל אומר החתם סופר, כתוב פה שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, אהיה, אתה יודע עם מי אני אהיה? עם מי הקדוש ברוך הוא נמצא? אשר אהיה. עם בן אדם שכל הזמן חי עם הקדוש ברוך הוא, ומאמין שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו בכל רגע ובכל מצב, איתו הקדוש ברוך הוא יהיה. מי שחי עם הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא באמת איתו. בכל דרכיך דאהו, פסוק במשלי, בכל דרכיך דאהו, כשאתה יודע את הקדוש ברוך הוא בכל דרך שהיא, בכל מצב שלך, אתה יודע, זה בורא עולם עושה, אם זה לטוב, ואם זה, כשיש לך שפע, אתה יודע, זה ממנו, לא כוחי בעוצם ידי, וכשקורה לך משהו, זה לא הוא עשה לי, זה מבורא עולם. כשאתה חי ככה, והוא יישר רוחותיך, הוא ידאג שהדרכים שלך יהיו ישרות, יהיה לך כבר הכל טוב, הוא ישמור עליך. שנזכה באמת לחיות במצב כזה. נכון, ברכה חדה היום.